ותודה, בהזדמנות זו אני רוצה להגיד לך תודה. כאילו, את יודעת, תודה על הפלטפורמה, על זה שאת מקדמת את זה. איזה כיף, תודה לך, ממש, איזה כיף. אז, אה, אז בוקר טוב להדסה שני, מהורות והיקשרות, שאני כל כך, זה גם כבוד וגם התרגשות לפגוש אותך. אה, ואני אתחיל אני בלהגיד לך תודה שפינית את הזמן להצטרף ולדבר איתי על הנושא של חרדה וילדים. אז לפני שאני ככה מציפה אותך במלא מלא שאלות, בואי תספרי רגע למי שלא מכיר על פועלך, ואז נצלול ככה לנושא המאוד מאוד גדול, שאנחנו ניגע רק בחלק ממש קטן ממנו כמובן. אוקיי, אז הילה דותן ואני, אה, זה הורות והיקשרות. אנחנו בעיקר כרגע, זאת אומרת, בשנים האחרונות אנחנו בעיקר מכשירות מנחות הורים, בגישה היקשרותית התפתחותית. הלימודים שלנו הם לימודים שהם מוכרים על ידי אוניברסיטת בר אילן, זה דרך לימודי החוץ של בר אילן. אה, ואנחנו פותחות כל שנה כמה מחזורים של לימודי הגישה והכשרה של להנחיית הורים. זה בעיקר, יש לנו גם קורס להורים, זה בעיקר מה שאנחנו עושות. אנחנו עושות את זה כבר 7 שנים עוד מעט. ותספרי לי קצת לי ולמאזינות על הרקע שלך, כזה, על ההכשרה שלך, על הידע שאת מביאה לנו. יש לי ילדה בכורה בת 16, וכשהיא נולדה, אז הבנו מהר מאוד שהיא ילדה מאוד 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 רגישה, וסביב גיל 2 ראינו כבר התנהגויות שהן היו חריגות מאוד מאוד לגיל. אה, במקביל להתחלה של אבחונים, חיפשתי פשוט ידע. והילה מגיעה ממש מאותו סיפור. אצלה זה גם ילדה בת 14, אבל ממש מאותו סיפור. והגעתי מיד לגישה הזו. זאת אומרת, הביאו אותי ישר לזה ולא זה, ואז פשוט כאילו הבנתי. התחלתי ללמוד את זה מאוד לעומק כדי להבין את הילדה שלי ולהבין למה היא זקוקה כדי להצליח בכל זאת לחיות בעולם הזה ולשגשג, ולא... הרגישות שלה היא ברמה מאוד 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 גבוהה. ואחרי כמה שנים של לרכוש את הידע הזה, כדי להיות האימא שהיא צריכה שאני אהיה בשבילה, אה, התחלתי הכשרה גם של כמה שנים. אה, מאז אני בהכשרה, אפשר להגיד, כבר 14 שנה. ובשלב מסוים, אחרי כמה שנים, התחלתי גם ללמד הורים בהתחלה. לפני 6 שנים התחלנו גם להכשיר סטודנטית. אני ברקע שלי גם מטפלת במבוגרים, אבל ממש יותר אחורה. מדהים. האמת שאמרת שגם אצל הילה זה ככה, ואצלי זה בדיוק הייתה אותה חוויה סביב אותו גיל. זאת אומרת, הבן שלי היה בגיל 2.5, אמרתי, יש פה משהו. הגעתי מרקע של חינוך, אמרתי, אני יודעת שזה לא רצף, אני יודעת שזה לא הפרעת קשב, אני יודעת שזה לא קושי בביסוי, כאילו אני יודעת את כל זה, אבל יש פה משהו. והלכתי לחקור, ובאמת הגיע אליי הספר של אילין אהרון, הילד רגיש מאוד, וקראתי אותו, ואהבתי אותו, הרגשתי שהוא לא מספיק, הרגשתי שחסר לי שם גם משהו, ואז בעצם הלכתי ככה והתחלתי לחקור, באמת ללימודים, אני עשיתי את הדברים אונליין, הגעתי גם למכון יופלד וגם לכל העבודה של הנוירוביולוגיה בין אישית והתיאוריה הפוליווגלית, ככה צללתי למעמקים, אבל זה בדיוק הסיפור הזה, זאת אומרת, זה היה החיפוש שלי לדעת איך אני נותנת לו מענה, כי אמרתי, יש פה משהו שאני יודעת שהוא יכול לשגשג, אבל לא בכל תנאי בעצם. נכון. אמ, אז טוב, אז מדהים, איזה יופי של פאזל. אז הדסה, בעצם הסיבה שהנושא שלשמו הכי התכנסנו, שאני יודעת שיש הרבה מה לדבר, זה נושא של חרדה. אמ, ואני יודעת ככה מהמחקר שלי שחרדה ופחד זה לא אותו דבר, הם קשורים, הם חברים מאוד טובים, אבל זה לא אותו דבר, והייתי שמחה אם את רגע יכולה לדייק אותנו סביב הנושא של חרדה, כי הרבה הורים לא בהכרח תמיד מבינים מה זה בעצם, מאיפה זה עובד בתוך הגוף, בתוך הישות של הילד, וגם מה ההבדל בין זה לבין אני מפחד מייאש לבין אני בחרדה, אם את יכולה. אני חושבת אני מתייחסת לכל הנושא הזה. אמ, בוא נתחיל ככה. חרדה זה סימפטום. חרדה זה לא שורש של בעיה. זה גם לא, אמ, זה לא משהו שהוא קיים בפני עצמו, זה סימפטום של משהו אחר. והמשהו האחר הזה קשור לרגש שאנחנו קוראים לו בהלה. בהלה
זה רגש ליבה, core feeling מה שנקרא. יש רגשות שהם רגשות ליבה, זה רגשות שהמודעות שלנו אליהם היא מצומצמת יחסית כשהם עולים. אחד מהם זה תסכול, למשל, תסכול זה רגש ליבה, אנחנו יכולים להיות מאוד מתוסכלים ולא להבין שאנחנו מתוסכלים, ויהיו הרבה סימפטומים לתסכול ואנחנו לא נבין שהמשורש הזה זה תסכול, ובהלה זה גם רגש שהוא core feeling, זאת אומרת הוא עולה לנו בלי שאנחנו, הרבה פעמים אנחנו מנוהלים על ידי בהלה ואנחנו לא מודעים לזה. הרגש הזה של הבהלה זה הרגש הכי דומיננטי שמנהל את האדם בכלל, בגלל שהוא מאוד קשור להישרדות שלנו, גם להישרדות הפיזיולוגית שלנו וגם להישרדות הנפשית שלנו. המוח האנושי מכוות להרגיש בהלה. למה? כי הוא מכוות לשמור על הקיום שלנו. כן, זה אז חלק הוא ממערכת ההישרדות בעצם. בדיוק, זה המקום הכי בסיסי ושורשי של מערכת ההישרדות שלנו. הצורך של פשוט כאילו, פשוט להיות, להמשיך להתקיים. גם ברמה, שוב, גם ברמה הפיזיולוגית וגם ברמה הרגשית. כל הסיפור של fight, flight, freeze, שהיום כבר הוסיפו עוד 3 F'ים, זה הכל חלק ממערכת הבהלה בעצם. מערכת הבהלה במוח קשורה למערכת הלימבית כמובן, שזה מה שמנהל את הרגשות שלנו. ובעיה במערכת הבהלה מייצרת סימפטום של חרדה. זאת אומרת, חרדה זה רק סימפטום של בעיה במערכת הבהלה במוח. בעיה במערכת הבהלה, הכוונה כשאנחנו חווים יותר מדי בהלה. פחד זה כשאנחנו חווים אה, איזושהי, זאת אומרת, שמשהו במוח שלנו מאותת לנו שיש במציאות משהו שעלול אה, לפגוע בנו, או עלול לאיים על הקיום שלנו, אבל זה לא יותר מדי. זאת אומרת, זה משהו שהוא כשיש פחד, לפעמים יש עוד רציונל שאפשר לעבוד איתו. כשילד כן, מפחד ממקום, אני יכולה להסביר לו, תקשיב, ככה וככה וככה, והפחד יורד. כשאנחנו מדברים על מערכת הבהלה במוח, הדגש הוא על החוסר מודעות. זה לא נמצא במודע שלנו, ולכן רציונל זה לא עבודה. אין עבודה, זאת אומרת, בגלל זה עם חרדות רציונל כל כך לא עובד. אנחנו מדברים כן. משהו יותר עמוק, הרבה יותר עמוק מהקורטקס החושב שלנו. כן, טוב, יש לי כל כך הרבה שאלות לשאול אותך על זה. את יכולה קצת לספר לנו, אז נגיד, הרבה פעמים המופע של פחד ושל חרדה הוא יכול להיות דומה בעצם, לא תמיד, אבל יש פעמים. איך את רואה אני רק חרדה רוצה להגיד בעצם? בסוגריים, את זה תצטרכי לערוך כנראה. אני מעדיפה לשים פחד בצד, זה לא האישו. אוקיי. זאת אומרת, השפה כאן היא שפה של בהלה וחרדה. מהמם. ברגע שאת מכניסה פחד זה קצת כמו, כאילו, זה כמו לדבר על ארוחה בריאה ולהגיד, אבל מה עם הקינוח? שנייה, בלי קשר לזה אוקיי, שזה, זה לא באמת שייך אוקיי. אה, כאילו, סטיבן, כאילו, דן סיגל מדבר על פחד, כי ניופלד למשל לא מדבר לא, בכלל לא, על לא, פחד. לא. אני על מוצאת ההתחלה שם פחד בצד, זה לא אני קשור. מוצאת שהרבה הורים פשוט מקשרים את הדבר הזה, בגלל זה אבל בואי נשים את זה בצד באמת. עשיתי את ההבחנה של רציונל, לא רציונל, כי אם זה אוקיי, פחד, את יודעת, את באמת מסבירה, אמא, אני מפחד שזה, את מסבירה שלמה גנב לא יכול להיכנס, זה עובר. כשזה הופך לבהלה, זה לא משנה כמה תדברי, הוא ילך ויבדוק שנעול, וזה חרדה כבר גם. את כן, מבינה? כן, אוקיי. אז בואי נסגור את הסוגריים. כן. מעולה. אמ, את יכולה קצת לספר לנו איך נראה מופע של חרדה בעצם? איך זה בא לידי ביטוי אצל הילדים? אז אני אסביר רגע מה זה חרדה. מה זה חרדה בעצם? בעצם איך בהלה, אה, שהיא משהו מאוד הגיוני, המוח כשהוא מבוהל ממשהו, הוא יודע מה הוא עושה, הוא יודע למה הוא מעורר בהלה, למה מתעוררת בהלה במוח, איך בהלה הופכת בעצם לחרדה, כי אמרנו שחרדה זה סימפטום, אז כשילד מתמודד עם משהו שמעורר בו בהלה, למשל, אמא עכשיו שצריכה ללכת לעבודה, והוא צריך להישאר עם בייביסיטר שהוא פחות מכיר, והוא מפחד, הוא לא רוצה שאמא תלך, ילד קטן, נגיד ילד בן 4, 5, תלוי בילד, כן? ככל שהוא יותר רגיש, הוא יכול להיות גם בן 8 וזה עדיין יבהיל אותו. אבל הוא מפחד, הוא אומר, אמא, אל תלכי, אבל לא, אבל אל תלכי, וכבר ערב לפני כשאמא אומרת לו, הוא מתחיל לבכות, ואמא, אבל אני לא רוצה שתלכי, ומה יקרה עם זה, וכל מיני כאלה. יש כאן בהלה שהיא בהלה אה, ברורה, הוא לא, הוא מבוהל מהפרידה, הוא מפחד שאמא תלך כי הוא לא רוצה לחוות את הפרידה מאמא.
או ילד עכשיו שצריך להיכנס למים, והוא מפחד להיכנס למים, סתם, לא כחרדה, אלא כפעם ראשונה, הוא לא יודע איך, הוא לא מכיר, הוא לא יודע מה הטמפרטורים, אני לא יודע, אני מפחד, הוא שם אצבע והוא נרתע, או ילד שאנחנו הולכים עכשיו לטיול ואנחנו נכנסים לאיזה חורש והוא מפחד לא יודעת מי איזה. המוח פשוט צריך לשמור, הוא שומר עלינו מעכביש והוא שומר עלינו מפרידה. הדבר שהכי הכי הכי למוח שלנו הכי קשה לסבול כחוויה מבהילה, יותר מעכבישים ויותר מתעניינים ויותר מגובה, זה כל מה שקשור לחוויות של פרידה. המוח האנושי מכוות לחיבור, הוא מכוות, זה בפירמידת הצרכים של מאסלו. היום אנחנו כבר יודעים שהבסיס של הפירמידה זה לא הקיום הפיזיולוגי שלנו, שזה אוכל ושינה וכולי, אלא קשר, היקשרות. היקשרות נמצאת בבסיס של הפירמידה. המוח האנושי מכוות לפני הכל לכל מה שקשור לקשר, הוא צריך קודם כל קשר, ולכן הבהלה הכי גבוהה במוח מתעוררת כשאנחנו מתמודדים עם פרידה. כשהמוח האנושי חווה פרידה, מיד מתעוררת בהלה, והמוח עושה מה שהוא צריך לעשות כדי לנסות לצמצם את הפרידה. אם אל תלכי, נרדף אחרי הקשר, בכי, זה יעורר עוד שלל של רגשות, תסכול וכו'. כשאנחנו מתמודדים עם יותר מדי פרידה, והמוח כבר חווה פרידה ברמות, זאת אומרת שהוא חווה פרידה ברמות גבוהות, הוא יחווה בהלה ברמות מאוד גבוהות. בשלב מסוים, המוח לא יכול להכיל המון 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 בהלה לאורך זמן, כי הוא ישתגע. זה כבר יפגע לו בתפקוד. ילד שהוא כל הזמן בבהלה גבוהה כבר לא מסוגל לתפקד. אנחנו, כשאנחנו בבהלה יותר, תחשבו, כאילו בן אדם מבוגר, כשהוא בסטרס יותר מדי גבוה, זה פוגע בתפקוד. אז כשמוח של ילד נמצא בבהלה גבוהה מדי, לאורך יותר מדי זמן, זאת אומרת, כשהוא חווה יותר מדי פרדות, או למשל מלחמה, שזה שוב ושוב ושוב טילים, ושוב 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 אזעקות, ועם המבוגרים בסביבה שלו גם בסטרס גדול, מתישהו הבהלה הגבוהה הזאת, הרי בהלה אמורה לשמור עלינו. המוח מזהה סכנה או פרידה, ואומר, אפ, אנחנו צריכים פה לנקוט באמצעים כדי לצמצם את הסכנה או את הפרידה. לברוח אם אני רואה עכביש, או לנסות לרדוף אחרי אמא אם היא נפרדת ממני יותר מדי. אז הבהלה מניעה אותנו לקבל בחזרה את הקשר. אבל כשהבהלה כבר יותר מדי גבוהה, זה מתחיל לפגוע בנו. זה כמו עם חום, נכון? כשעולה החום זה שומר עלינו, כי זה אמור להילחם בחיידקים וכולי, אבל מחום מסוים זה כבר מתחיל לפגוע במוח. כן. אז אותו דבר עם רגש. כשהרגש של הבהלה הוא כבר גדול מדי, הוא מתחיל כבר לפגוע בתפקוד שלנו בעצם. ואז המוח עושה משהו נוסף, הוא אומר, אוקיי, יש פה יותר מדי פרידה, אז אני מרגיש בהלה, כי רגש זה דבר שמניע אותנו. לצורך העניין לצמצם את הפרידות, כשמדובר בבהלת פרידה, אבל כשכבר יש לי יותר מדי בהלה, אני צריך לשמור על עצמי מהבהלה הזאת. כשהבהלה לא הולכת, כשאימא לא חוזרת, שזה שוב ושוב ושוב שעות ארוכות מדי, או אימא, לא יודעת, עכשיו נסעה לא יודעת מה, או אח חדש, המון דברים מעוררים בהלה שהיא נמשכת ולא מפסיקה, אז זה מה אומר, זה כבר פוגע בי, כי אני כבר לא יכול לתפקד, אני צריך להפסיק להרגיש את הבהלה. אם הבהלה לא נפתרת במציאות, זאת אומרת, לא נוצר חיבור מחדש והפרידה מפסיקה, המוח יעמעם את הבהלה, כדי אוקיי. להפסיק להרגיש אותה. זאת אומרת, המציאות לא מסתדרת, והמערכת הלימבית עושה מה שהיא צריכה לעשות, היא מטריה בצורה של בהלה, ואז המוח אומר, אבל זה מפריע לי בתפקוד, אז אני אפסיק להרגיש את הבהלה. וכשאנחנו מפסיקים להרגיש את הבהלה, כאן נכנסת החרדה. למה? זה מורכב, צריך להחזיק ראש על זה קצת. את רוצה רגע לשאול משהו שאני אמשיך? תמשיכי, זה מרתק. אוקיי. אז המוח אומר, יש פה, alarm system, מערכת הבהלה כל הזמן, כאילו כל הזמן זועקת לי. אני כבר לא יכולה לסבול את זה יותר, אני כבר לא יכולה להכיל את זה, באמת כאילו אפשר להשתגע מכזה דבר, או באמת זה פשוט מנטרל תפקוד. אני צריך להשתיק את האזעקה הזאת, אני פשוט צריך לעמעם את האזעקה. אבל האזעקה יש לה מטרה, היא אומרת, יש פה פרידה, יש פה פרידה, יש פה פרידה, משהו מסוכן לנו, כאילו הפרידה הזאת מסוכנת לנו. זה קורה, חרדה קורית סביב פרידות, היא לא קורית סביב עכבישים, היא קורית סביב פרידות. בגלל זה אני חוזרת לפרידה כל הזמן, כי שוב, זה בבסיס של הצורך האנושי שלנו. אז אני לא יכולה כל הזמן לשמוע את האזעקה הזאת, די, טוב נעמעם אותה. אז אני כבר לא יכולה לראות את הפרידה.
כי האזעקה הזאת אומרת לי, יש פה פרידה, יש לה מילים להאזעקה הזאת, יש פה פרידה. וכשהיא מעומעמת, אני לא רואה את הפרידה. אבל המוח אומר, אוקיי, אז אני לא רואה את הפרידה, אז הכל בסדר. אבל משהו עדיין לא בסדר, כי מערכת הבעלה עדיין עובדת. היא מעומעמת, אז אני לא רואה על מה היא מתריעה, אבל היא שם, הקורטיזול בדם גבוה, הדופק שלי יהיה גבוה, וילדים שנמצאים בבהלה מאוד מאוד גבוהה, הדופק משתנה. אני מרטיב בלילה, כי משהו לא עובד, הרטבות בלילה זה תוצאה של בהלה מאוד גבוהה. אפשר גם להסביר את זה בנפרד. יש בעיה של קשב וריכוז, כי ברגע שיש בהלה מאוד גבוהה זה פוגע ביכולת שלי להיות בקשב וריכוז. הגוף מתנהג בהלה, אבל אני לא רואה את הבהלה כי זה מעומעם לי. הרגש של הבהלה מעומעם לי, ואני לא מבין שיש לי פה פרידה שאני מתמודד איתה. אבל הגוף אומר, אבל אנחנו מבוהלים ממשהו, אז ממה אנחנו מבוהלים? המוח עמעם לעצמו את בהלת הפרידה, אבל הוא עדיין מקבל אותות במערכת הלימבית מהגוף, הוא מקבל אותות של בהלה גבוהה, אז הוא שואל את עצמו, אז ממה אני מבוהל? ואז הוא אומר, אה, זה גנבים, אה, זה חושך, אה, וזה יכול להיות חרדה, היא מאוד לא הגיונית. היא על דברים שלנו נראים מאוד לא הגיוניים. היא מאוד הגיונית למערכת, למוח, אבל לנו מבחוץ זה נראה הכי לא הגיוני. מה פתאום אתה מפחד עכשיו מכלב? לא קרה לך כלום עם כלב. או מה פתאום אתה מפחד עכשיו? זה יכול להיות דברים הזויים לפעמים. מה פתאום אתה מפחד עכשיו מללכת, לא יודעת מה, זה יכול, אני מנסה כאילו לחשוב על כל מיני חרדות של ילדים שהן מאוד לא הגיוניות. הרבה פעמים זה יהיה חרדה מאפילו ללכת במקום מסוים, ואנחנו לא מבינים למה, למוח יש את הסיבה שלו. אבל כן. המנגנון הוא כזה. המוח קולט שהוא בבהלה ממשהו, הוא ימאם לעצמו את המקור של הבהלה, כי הוא ואז לא הוא יכול מחפש לעצמו לצאת את... בעצם על מה אז לעגן הוא את זה. מחפש, וזה מה שנכנס לו לפריים לפעמים, זה יכול להיות, פשוט המוח מחליט להינעל איזה שטות. אני אתן לך דוגמה של משהו שאני מכירה, ילד שהיה במצב כזה של בהלה עולה ועולה ועולה ועולה, מתישהו המוח נכנס למגננה הזאת, ואז זה קרה במקביל לזה שהוא הלך עם אמא שלו ברחוב איזה יום אחד, והוא ראה קקי של סוס. ככה, הם היו באזור של מושב כזה, קקי של סוס. המוח שלו החליט שמזה הוא מפחד. זה היה במדרכה. המוח שלו החליט שזה המקור של הבהלה שלו. ככה, כי זה ננעל באותו רגע על זה. מאותו יום למשך כמעט שנה הוא לא הסכים ללכת על מדרכות. זה היה ילד קטן, מדהים. הוא היה או בעגלה או לידיים, הוא לא הסכים לדרוך, לעמוד על מדרכה. עכשיו CBT ייכנס כאן ויגיד, אוקיי, אז בואו נעשה חשיפה. וכאן צריך להבין משהו, צריך להבין כאן משהו. זה לא ש-CBT לא עובד, אבל זה מאוד מסוכן להתעסק עם מנגנונים של הגנה במוח. כן, אנחנו נראה שאם נעשה CBT עם ילד כזה, זה יעבור כאן, זה פשוט, החרדה תעבור למשהו אחר. או במצב פחות טוב, החרדה תלך ותעמיק עוד יותר. לא רק שלא נצליח, אלא נחריף את המצב. כי אם המוח אומר, כשהמוח מרגיש שמנסים לקחת לו את מנגנון ההגנה שלו, הוא יילחם. הוא רק יעמיק אותו עוד יותר. כן, הוא השריון יעצים אותו. בדיוק. אז צריך כאילו להבין שיש סיבה לזה, זה לא מופרך, הקטע הזה של המדרכות. זה יושב על משהו עמוק יותר, שזה בעלת פרידה. כשאנחנו מטפלים בבעלת הפרידה, החרדה תיפטר מאליה. בגלל זה אני אומרת, חרדה זה רק סימפטום, זה לא השורש, לא מטפלים בסימפטום, מטפלים בשורש. כן. ויש קשר, באיך שאת רואה את הדברים, בין מה שאנחנו רואים כחרדה בעצם, הסימפטום הזה, לבין נגיד רמות מתח של מערכת העצבים, או נגיד רגישויות גבוהות יותר, זאת אומרת, האם את רואה גם קשר בין זה? כי בעצם נגיד, נתת קודם את הדוגמה של מלחמה, טילים שלא פוסקים, שגם מפעילים את מערכת הבהלה. יש שם כמובן גם מקום של פרידה, אבל גם הרבה מקום פשוט של מתח שעולה. כן, אז אני אשמח אם את הסתגרות. יכולה קצת לקשר את זה, כי הרבה ממקרים שמגיעים אליי, וככה מה שקורה בקהילה שלי קשורים, זאת אומרת, ההתעצמות הייתה גם סביב התקופה הזאת מאוד. תראי, יש, במצב הרגיל, כשילד, החיים שלו סך הכל הם חיים בלי סטרס. זאת אומרת שהוא לא חווה יותר מדי פרידות, והוא לא חשוף למציאות שהיא מאוד מעוררת בהלה, למשל, בסוף הכל חוזר לפרידות. למשל, הורים שהזוגיות שלהם לא טובה ויש הרבה אסקלציה בבית, כאילו מבחינת ויכוחים וריבים וכאלה, זה סטרס מאוד גדול גם לילדים כמובן, זה יושב גם על פרידה. ברור. אה,
ילד שביום יום שלו הוא לא ילד שיש לו הרבה סטרס במערכת. כשיקרה, ויש לו קשר טוב עם אמא ואבא, זאת אומרת, הוא מרגיש בטוח בקשר עם אמא ואבא. במצב כזה של טילים ומלחמה, אמא ואבא בדרך כלל אינטואיטיבית או עם קצת כלים חיצוניים, ידעו איך להוריד את הסטרס אצל ילד, להוריד סטרס אצל ילד, לחבק חזק ולהגיד, הכל בסדר, אני פה, והנה אנחנו פשוט הולכים לממ"ד, או יורדים למקלט, וזה לא יכול לפגוע בנו. זאת אומרת, ילד קטן שהקשר עם ההורה הוא קשר טוב, והוא בוטח בהורה, ואין לו סטרס. חוץ מזה, זה לגמרי בר שליטה. ההורה כן יכול לתת, אם ההורה בעצמו לא נכנס לסטרס מאוד גדול על אזעקות, למשל, לצורך העניין, ואם ההורה בעצמו לא נכנס לסטרס מאוד קיומי על המצב, והוא כן מצליח לווסת את עצמו, הוא גם מצליח לווסת את הילד. אוקיי. אוקיי? הוויסות ההדדי יעבוד טוב. אבל אם אנחנו לוקחים ילד רגיש, ואז לא משנה כמה ההורה הורה טוב, הילד רגיש, זה כבר כאילו זה... יהיה שם סטרס לכתחילה. למה? כי ילדים רגישים, מערכת הבהלה שלהם עובדת שעות נוספות מרגע הלידה. כמה שההורה מוכוון, וכמה שההורה מבוסת, וכמה שהקשר הוא טוב, מערכת הבהלה עובדת איתנו ובלעדינו, זה לא משנה. אז או שילד רגיש, או אם הילד מראש חווה חיים שיש בהם הרבה סטרס והרבה פרדות. כאן הסיפור הזה של המלחמה, של האזעקות, מתלבש על מערכת בהלה שגם כך עובדת שעות נוספות, וזה פשוט ידחוק אותה עוד יותר לקצה, ואז אנחנו נראה התעוררות של חרדות. אם עד אז לא ראינו התעוררות של חרדות, ולפעמים אנחנו נראה התעוררות של חרדות, אבל בפיקים כאלה. פתאום תהיה תקופה כזאת, למשל סביב ההסתגלות לגן חדש, פתאום נראה מופע של חרדה. עכשיו, לפני זה גם היה סטרס וגם הייתה בהלה, אבל היא לא הגיעה לרמה של חרדה. עכשיו פתאום שינוי מאוד גדול במציאות, דוחף את זה למצב של חרדה, ואחר כך לאט לאט עם ההסתגלות זה יורד. אז מצב כזה של מלחמה גם יקפיץ חרדה, כי כן, המערכת הבהלה עוד יותר נדחקת לקצה. כן. אמ, רציתי לשאול אותך, שאת מדברת על מופע של חרדה, כזה שאת אומרת שאנחנו נראה, זאת אומרת, איך מופע כזה נראה? זאת אומרת, כי יש כל מיני מנגנונים שהמוח מביא. האם זה יהיה, נראה יותר בכי, דיבור יתר, חלומות, חוסר, התנגדויות? אם את יכולה לתת לנו דוגמאות למה את רואה כמופע של חרדה. זאת הפרדה בין מופע של בהלה למופע של חרדה. כי אוקיי, לבהלה יש טווח מאוד גדול של ביטויים. קושי להירדם, התעוררות באמצע הלילה בבכי, פספוסים פתאום חזרה לפספס פיפי, היצמדות, זה קושי להיפרד, קושי מאוד גדול להיפרד, דיבור לפני השינה, באמת שילד יכול כאילו להגיד, כאילו כל עוד ילד יכול לבטא רגשות, אנחנו עדיין בתוך המסגרת של של מגננה נמוכה או אין מגננה. כל עוד ילד יכול להגיד שהוא מפחד וכאלה דברים. ולמערכת הבהלה יש מופע מאוד רחב של ביטויים. חרדה זה ביטוי אחד של מערכת הבהלה, זה סימפטום אחד של מערכת הבהלה. למשל, סימפטום של מערכת הבהלה זה בעיה של קשב וריכוז. סימפטום של מערכת הבהלה זה עמעום רגשי מאוד מאוד עמוק. חרדה, כשאנחנו רואים חרדה, אנחנו רואים שבעצם הביטוי של חרדה זה מה שבינינו נראה פחד לא רציונלי. אוקיי, זאת אומרת שזה כבר לא, ילד לא יכול להגיד אם הטילים מפחידים אותי, אלא זה באמת, זה פשוט, זה הופך להיות לא רציונלי. ילד שהוא בחרדה מחיות שייכנסו הביתה ויטרפו אותו באמצע הלילה, או גנבים, שאין באמת הצדקה לזה, ההורה כבר עבר איתו והראה לו כמה הבית נעול, ואמר לו, חיות לא מסתובבות בכלל בעיר, זה רק בגן חיות. ואז ילד שייסע ברכב ויגיד, אם אנחנו קרובים לגן חיות, אם אנחנו יכולים, הוא לא יכול לראות תמונות של, לא יודעת, תמונות של אריה. זה כבר לא רציונלי בכלל מבחינתנו, כשאנחנו מסתכלים על זה מבחוץ, כי למוח זה מאוד רציונלי. כן, המוח כאילו מבחינתו. זה הופך להיות מאוד לא רציונלי ונהיה קצת, ונהיה אובססיבי. זה מנהל את הילד, את היום, זה יכול לנהל את כל המשפחה. כל המשפחה זזה סביב החרדה הזאת. זאת אומרת, זה ילד שכשאתה מנסה לדחוק אותו, להתמודד עם משהו מפחד ממנו, זה נכנס למחוזות של היסטריה. ואז אתה פשוט לא יכול. זה לא כן, שבאמת אפשר להגיד, טוב, אז תיקח אותו יותר חזק, תגיד לי, זה מה יש, בלתי אפשרי. זה יכול לנהל כאילו משפחה שלמה לחודשים. כן. אז זה אוקיי? מעלה לי שתי שאלות מעניינות.
אחת, בעצם אני אשמח אם נוכל, בעצם אנחנו אומרים, אם אין את ההסבר, שהרבה פעמים ההסבר הרציונלי לא עובד כשאנחנו עובדים עם ילדים בכל לא מקרה, יעבוד. בדיוק, גם לא בחרדה, יש הרבה פעמים שזה לא עובד, אז מה באמת כן אנחנו יכולים להתחיל ולעשות כהורים, ושאלה שקודם כזה עלתה לי, שרציתי קצת לדייק, כשאנחנו מדברים בעצם על הפרדות, אז הרבה פעמים, כאילו אנחנו מדברים על פרידה שהיא לא רק לשים את הילד במסגרת וללכת, יש גם פרידות רגשיות שקורות בזמן שאני עם הילד, זאת אומרת הרבה הורים יגידו לא, אבל הוא פה בבית, היינו כל החופש הגדול ביחד, אבל נכון. בעצם כן נעשות שם סוגים אחרים של פרידות, שאני אשמח אם תוכלי רגע להתעכב על זה. כן, אז אני רק רגע אחזור טיפה לזה הקודם, ואני אגיד שעוד סימפטום מאוד גדול של חרדה, מאוד דומיננט של חרדה, זה הימנעות. ילדים חרדים נכנסים להימנעות, כי הם מנסים, המוח מנסה להימנע כן, ממה שהוא חושב שמפחיד אותו. אז זה קשור למה שנדבר עליו עכשיו. אמ, אז, אז פרידה, בעצם הכותרת הזו של פרידה, כאילו זה משהו שהוא מאוד מאוד, זו תובנה מאוד מאוד גדולה. שאנחנו קולטים כמה פרידה מנהלת אותנו, כמה כל מה שקשור לפרידות מנהלות, זה מנהל אותנו, את האדם בכלל, לא רק ילדים, כל שכן ילדים. כל ההסתכלות שלנו על היום-יום משתנה. פרידה זה כל מה שמייצר הפסקה בקשר, הפסקה פיזית או הפסקה רגשית בקשר. כשאנחנו נפרדים למסגרת, עכשיו אנחנו חיים בתרבות ובאורח חיים שמייצר הכי הרבה פרידות שאפשר לייצר. כן. חשבו שפעם, כאילו גם אם, לא יודעת, פעם, גם אם הם הלכה לעבודה, 1:30, כולם כבר היו בבית, אוכלים צהריים, לא יודעת מה. עוד יותר אחורה, אף אחד לא הלך בכלל למסגרות. אני לא עושה אידיאליזציה של העבר, אני מסתכלת על זה רק בפרספקטיבה הזאת של פרידות. היום, עד 4 בגן, זה הנורמה. מגיל מאוד צעיר, 3 חודשים מסגרת זה כבר נורמה. גם לחזור הביתה לאימא שכל הזמן בטלפון, וילד שכל הזמן מול ומסכים, המסך. בדיוק, מסכים זה כבר נורמה לגמרי. חוסר הפניות שלנו וחוסר הנוכחות שלנו, בגלל המצב הרגשי שלנו והמצב הוויסותי שלנו, זה לגמרי, כאילו, זה הנורמלי באמת. ונוסיף על זה את כל מה שקשור באמת לפרידה רגשית. כשאני כועסת על הילד שלי, הוא חווה הפסקה בקשר. כשאני מתעלמת, כשאני לא נוכחת, כשאני... כל, כל מה שגורם לנו להרגיש שהקשר לא עובד. עכשיו, אנחנו כמבוגרים, אם אנחנו כבני זוג למשל עכשיו רבים, אני יודעת שהקשר יחזור. ילד לא יודע את זה. לילד אין את הביטחון הזה, כי הוא פשוט לא צבר עדיין את הביטחון הזה. לא משנה כמה אני אגיד לו, אמא תמיד אוהבת אותך, וגם כשזה, הוא לא צבר את הביטחון הזה, הוא פשוט קטן מדי. והקשר לא מספיק עמוק. קשר, ילד אף פעם לא יודע שאמא חוזרת, ילד קטן. ילד גדול כבר כן יכול להתחיל. הוא לא מבין את זה, זה לא עניין של תובנה, של רציונל, אלא הפנמה, הפנמה רגשית. אז כל פרידה רגשית מייצרת פרידה של סכנת חיים מבחינת המוח, כן? אמ, וילדים חווים המון פרידות, כי אנחנו לא מודעים לזה. פשוט אנחנו לא... עכשיו, זה לא שאני, כשאני מודעת לזה, אז אני אף פעם לא כועסת על הילדים שלי, בוודאי שאני כועסת על הילדים שלי, כי אני בן אדם והכל בסדר. כשאנחנו מודעים לזה, אנחנו פשוט יודעים איך מיד לגשר על הפרידה שיצרנו. יש כאן הרבה עבודה של לבסס בילד רגשית עמוק את התובנה הזאת, שאני באמת אף פעם לא הולכת, אבל אם אני ייצר פרידות רגשיות, ואחר כך הילד יבוא ויתאפס ויחזור לעצמו, והקשר יחזור, זה לא מה שיבסס את בתוכו, יש מה לעשות כדי לגרום לילד לאט לאט, זה לוקח זמן, שנים, עד שזה מופנם בתוכו, שבאמת פרידה רגשית זה לא סוף העולם. עד אז פרידה רגשית זה סוף העולם. כן. אז ואז זה זה באמת מפעיל את מערכת הבהלה עד הסוף. בדיוק. ויש שם, הילדים היום מבוהלים בחברה המערבית, לא בגלל שיש הורה שאין לו כוונות טובות, ולא בגלל שיש הורה שהוא, אף אחד מאיתנו לא עושה בכוונה, כולנו אוהבים את הילדים שלנו, אנחנו פשוט לא מודעים, אנחנו לא מודעים למה זה פרידה כן. רגשית, וכמה פרידות ילדים שלנו חווים. כן, זה ממש מין תרבות שמקדשת את הפרידה. החברה המערבית, ואנחנו עוד כאילו באופן, ביחס לארצות הברית, עוד איכשהו, ארצות הברית זה עוד יותר קיצוני, אבל גם אנחנו במקום כבר מאוד מאוד לא טוב. החברה המערבית מלכתחילה שמה ילדים בעמדה, עם פוטנציאל לחרדה. כי היא דוחקת את מערכת הבהלה עם יותר מדי פרידות כל כך חזק, שהרבה מאוד ילדים פשוט נופלים. מהינקות. את יודעת, בבית חולים, ממש. אני ילדתי בניתוחים קיסריים את שניהם, אחד היה ממש מקרה של סכנת חיים, והשני זה ליתר ביטחון, והתווכחתי כל הזמן
מהשנייה הראשונה שהבת שלי נולדה, ששם לא, כאילו הגדול שלי נכנס לטיפול נמרץ, הקטנה לא, ניסו לשכנע אותי, קחי לך זמן לעצמך, שימי את התינוק, יש פה חדר, יש פה מי שיטפל בה בשבילך, רק תשימי אותה שם. והייתי צריכה להתווכח איתם על זה, וכל רופא שנכנס נשאר לשכנע אותי שאני צריכה לנוח ולשים רגע את הילדה רחוק ממני. ממש, אמרתי, "אבל נראה לכם היא הייתה עד עכשיו בבטן שלי, כאילו 9 חודשים, עכשיו אני אוציא אותה לאיזה חלל לבן וריק שהיא לא מכירה, וכאילו חשבתי על זה כבר אז, שמהשנייה שהם נולדים, יש משהו שמקדש כבר את בוא נפריד, שלא לדבר אחרי זה על אימוני השינה והמסגרת בגיל 3 חודשים והשעות שלהם, כאילו זה ממש מההתחלה, ואז לפעמים בעצם מה שקורה זה שהילדים מגיעים, כאילו אתה מסתכל, אבל כרגע לא קרה שום דבר של פרידה, אבל יש שם משהו שהצטבר דבר, בדיוק. מהרגע שהם יצאו מהבטן, בעצם של מערכת בהלה, שאנחנו, כמו שאמרת, אנחנו לא תמיד יודעים שזה שם, עד שפתאום המילה הלא נכונה נאמרה, אבל 5 שנים של הצטברות של פרידות, ואז בעצם זה הקקי של הסוס הזה, כן? שכזה פתאום משהו כזה קורה. נכון, נכון. זה פשוט חוסר הבנה ממש בפיזיולוגיה של המוח. כאילו להבין איך המוח ההישרדותי שלנו עובד. המוח שלנו לא השתנה הרי מלפני כזה, לפני הרבה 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 שנים, כשחיינו עוד בטבע, ובטבע תינוק לבד זה תינוק מת, כן, גם ביום וגם בלילה, תינוק, כן? ולכן המוח כולו מכוות לכל הפיזיולוגיה שלנו וכל ההתנהגות שלנו מכוותת ללייצר ביחד, כי זה מה שישמור על הקיום שלנו. אני לא צריך רק ציצי לינוק כדי שיהיה לי אוכל, אני צריך מישהו שישמור עליי, אני צריך מישהו שידאג לי ויטפל בי. כל ההורמונים שלנו מכוונים לזה, כל האינטואיציות שלנו, ההוריות, הראשוניות, מכוותות לזה כדי לשמור על הקיום האנושי. ולכן המוח לפני הכל צריך את הביחד. הביחד כבר ידאג לאוכל, הביחד כבר ידאג למחסה. הביחד, ההיקשרות, זה מה שהמוח מחפש. וזה לא כן, משתנה, וזה לא השתנה ולא ישתנה גם. ובגלל זה כל מה שמייצר פרידה זה מה שמייצר הכי הרבה בהלה במוח. יותר מעכביש ויותר מכל דבר אחר. כן. אוקיי, אני יודעת שזמננו הולך להתקצר, למרות שיש לי עוד המון לשאול. הייתי שמחה אם כן כזה, את יכולה אולי קצת לתת כן. כן, הכוונה בעצם להורים של, ההתנהלות עם חרדה, ספציפית חרדה, את כן, שואלת? כן, אוקיי. אז שוב, להחזיק בראש שחרדה נותנת לנו הבנה לגבי זה שהילד הזה חווה יותר מדי פרידות. הוא חווה אי ביטחון בקשר, לא חוסר ביטחון עצמי, אלא אי ביטחון בקשר. זאת אומרת שיש משהו ביום יום שלו או בקשרים שלו שלא נותן לו את ההרגשה שהוא מטופל, שלא נותן לו את ההרגשה שהוא מוגן. ואם אנחנו רוצים להוריד חרדה, אנחנו צריכים לחזק את תחושת ההגנה והביטחון בקשר של הילד. וככל שנעשה את זה יותר, ככה אנחנו נראה שהחרדה מעצמה יורדת. למה? ואנחנו מורידים את הבהלה במוח. ברגע שאנחנו מורידים את הבהלה במוח, המוח לא צריך חרדה. הוא לא צריך לעמעם את הרגש, כי הוא לא מציף אותו יותר מדי ולא פוגע לו בתפקוד. ואז הוא לא צריך, בגלל שהוא לא מעמעם את הרגש, הוא לא צריך להמציא לעצמו כן, פחדים. כן, אוקיי? אז העבודה היא לתת ביטחון לילד, לתת תחושה של ביטחון, לתת תחושה של ביחד. קודם כל מאוד מאוד לחזק את הקשר, לעבוד על לחזק את הקשר, על נוכחות. לשים מסכים בצד, סתם, אני אומרת רגע על דברים פרקטיים, אבל לשים מסכים בצד, לצמצם פרדות. ילדים אומנם נמצאים עכשיו בחופש גדול, אבל הרבה פעמים הם כל היום אצל סבא וסבתא, או בייביסיטרים, כי אמא ואבא צריכים לעבוד. עכשיו, אמא ואבא צריכים לעבוד, זה נתון. עדיין אנחנו רוצים לראות איפה אפשר לצמצם פרדות פיזיות ולצמצם פרדות רגשיות. איפה אנחנו יכולים לכעוס פחות, לבקר פחות, להיות יותר בנוכחות אוהבת, לחזק את התחושה של החום והקרבה בקשר, לתת לילד את ההרגשה שהוא אהוב, שהוא רצוי, שהוא שייך. אנחנו דוחים את הילדים שלנו כל הזמן בלי לשים לב. הם הרבה פעמים מטרד. אנחנו אחרי היום בעבודה, למי יש כוח? אנחנו מתקתקים אותם לפעמים. לא, ילד צריך נוכחות אוהבת. לעצור הכל ולהסתכל אליו בעיניים אוהבות. דניאל וכשאתה סיגל, חושף אותו, כן, דניאל סיגל מדבר על 2 מושגים שנורא מתקשרים לזה, נורא נורא יפה. אחד, הוא אומר שאחד המרכיבים הכי משמעותיים בהיקשרות בטוחה זה שהילד ירגיש מורגש, to feel felt. זאת אומרת, הוא אומר שאנחנו הכי אוהבים אותם בעולם, אנחנו עובדים כדי שנוכל לתת להם את הכל, אבל הילד, אם הוא לא מרגיש שמרגישים אותו, זה שאני יודעת שאני אוהבת אותו, זה לא בחוויה שלו.
ו, והוא מדבר על עוד מושג נורא נורא יפה, שאני בעברית לא מצאתי לו אף מילה כזה מדויקת, אבל הוא קורא לזה attunement, ש, התכווננות. בדיוק, התכווננות, זה שתמיד לא מרגיש לי מדויק בהתכווננות. שהילד בא ואומר לך, אמא תראי, ואת יכולה להגיד לו, וואו, איזה יופי, ואת אומרת, זה יותר טוב מאשר להגיד לו אחר כך, אבל אם את תגידי לו, תראה לי, וואו, איפה מצאת את זה? זה תקשיב, זה נוכחות. זה בדיוק. פשוט ב- נוכחות, ואנחנו, החברה המערבית, זה אפס נוכחות. אנחנו לא יודעים להיות נוכחים בחברת עצמנו, אנחנו משתגעים כשיש לנו פתאום וויד כזה. אנחנו ישר הולכים לטלפון, אנחנו לא יודעים, ואנחנו בטח ובטח לא יודעים להיות נוכחים, וילד צריך את הריכוז הזה, את כן. הרגע נוכחות מוחלטת, נכון. זה משהו ולפעמים לפעמים ילד שמקבל את זה, הוא מפנה, כאילו במקום אחרי זה להמשיך עוד 20 דקות, אמא תראי, אמא תראי, אמא תראי, הוא מקבל את זה, ואז הוא באמת חוזר לענייניו, זאת אומרת, לפעמים זה קיצור מלא, דרך. כי הוא כן, מתמלא, הוא פשוט מתמלא, ומה הוא מחפש פה? אמא תראי, זה לא אמא תסתכלי על הציור, זה אמא אני צריך קשר. אם אני צריך להרגיש קשר, וקשר פעיל מורגש בצורה של נוכחות, כן, בדיוק, זה ממש ממש זה, נכון. כשאני מרגיש ומהדהד עם הילד שלי, כשאני שם את עצמי רגע בצד, כשאני מפסיק להעסיק את עצמי מבפנים, ואני פנוי לילד שלי, לחוות אותו, להרגיש אותו ולראות אותו. נראות זה הבסיס של קשר, נראות. כן, כשילד מרגיש שרואים אותו, שם נבנה ביטחון בקשר. כן, אז זה כאילו להחזיר את המקום הזה של הנוכחות והנראות וההתכווננות לילד, לצמצם פרדות פיזיות כמה שפחות בנפרד. כמה שיותר ביחד זה כולל מסכים. כשאני על המסך שלי והוא על המסך שלו, אנחנו לא ביחד. לצמצם פרדות פיזיות, לצמצם פרדות רגשיות, פחות לכעוס, פחות לבקר, פחות להתעלם, לשלוח לחדר, פחות כתף קרה, בדיוק. לא לשלוח לחדר, זה ממש לא אף זה. פעם. פחות איומים, בלי עונשים, לא צריך עונשים, איומים זה קשה להוריד, אז פחות, אבל לא צריך עונשים, זה לא אפקטיבי, וזה כבר ידוע ונחקר, זה לא אפקטיבי בשום צורה ואופן עונשים. כשאנחנו מצמצמים את כל זה, אנחנו באופן אוטומטי מורידים בהלה. אני גם אגיד יותר מזה, ברגע שאנחנו נותנים יותר תחושה של נראות ונוכחות, זה כבר מוריד בהלה. לפני שעשינו את כל השאר, זה כבר מוריד בהלה. לפני השינה, להיות כמה דקות עם הילד, 10 דקות, רבע שעה, ופשוט לקשקש אותו ולצ'קמק אותו. ילד צריך כל ילד צריך שההורה שלו מדי פעם ירגיש אליו את הדבר הזה. ילד חייב את זה, זה ממלא אותם. את הניצוץ בעיניים כשאנחנו מסתכלים עליהם, והם פשוט מתפעלים מעצם קיומם. ילד חייב לחוות את זה כדי להרגיש שהוא חלק, כדי להרגיש שהוא אהוב. וכשילד מרגיש אהוב, הוא לא מבוהל, ואז החרדה עוברת. זה פחות בהסברים, וזה בכלל לא בהסברים, וזה בכלל לא אבל רק תנסה, זה לא שם. זה להוריד, זה לאפשר למוח לנוח מבהלה. ואת זה כן, עושים רק דרך קשר, כי זה נותן את הביטחון, וביטחון זה לא בהלה, זה ההפך מבהלה. כן. טוב, זה גם לוקח אותי, זה כבר יהיה שיחה אחרת, על כל מה שנגיד סטיבן פוג'ס מדבר על הנוירוספציה וכל העבודה של מערכת העצבים, אבל זה כבר יהיה בשיחה אחרת בהזדמנות, כי זה, נכון, יש גם את העבודה של שנקר, שמדבר על הטעיה שלילית, שזה גם, נכון. כן. טוב, זה מעניין מאוד, אבל אני יודעת שזמננו אוזל, וזה מאוד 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 מעניין, אז אני ככה רק אסכם לנו בעצם על ההבנה של מערכת הבהלה, ומאיפה בעצם נולדת החרדה, שזה כזה היה המהות של מה שדיברנו, והעבודה בעצם לעומק, שאני חושבת שזה המסר הכי הכי חשוב. זאת אומרת, יש לנו פה סימפטום שאנחנו רואים אותו כקצה הקרחון, כדי לעזור לילד אנחנו צוללים למעמקי האוקיינוס, כדי לעבוד משם, לחזק שם את הביטחון, ובעצם לאפשר לקרחון הזה בעצם להינמס בחזרה למקום שלו בעצם. ולפני שאנחנו הולכים לתרפיות וה-CBT שכבודם במקומם מונח, אנחנו קודם כל כדי לעזור לילד מתחילים שם, בתחושת הביטחון ובקשר. וברור שאם אנחנו רואים שעדיין יש אתגרים, אז אנחנו נרצה לפנות לעזרה מקצועית, שגם פה אני אמליץ מהניסיון שלי, עזרה מקצועית עם ילדים תמיד מתחילה קודם כל במה שקורה בבית, ובמידה בעזרה המקצועית, הדרכת הורים, הנחיית הורים, לא משנה מה, משם מבינים שגם הילד צריך איזושהי עזרה נקודתית, אז אנחנו עוברים. אבל ללכת לטפל בילד לפני שאנחנו מטפלים על המערך הביתי, זה, כן, נכון, אין לזה שום, לגמרי.
כן. מדהים. טוב, יש פה כל כך הרבה תוכן. הדסה, תודה רבה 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 רבה. לי זה על היה מה? מרתק, ואני בטוחה שגם לכל מי שיצפה. אה, ואני רק אאחל לנו שיהיה לנו באמת ימים שגם יאפשרו לנו את המודעות להתפנות ובשקט, ושנוריד קצת, גם אנחנו באמת מתעסקים עם המון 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 דברים שכבר לא, שמקשים עלינו להתפנות. אז מלבד המאמץ שאנחנו צריכים לעשות, גם נאחל קצת לשקט שיאפשר לנו. ביסוס לכולנו, לגמרי. אמן, אמן, אמן. אז תודה רבה, ושיהיה המשך יום טוב, הדסה. שרי, תודה. להתראות.